מה לא אוכלים? מה, עוד לוקח? גם שמאל אליי. אפילו צחקתי מסביבות. לא, לא. אני אוכל. לא, אתה גם לא ליד הזה. הוא גם עלה, דג עלה, מה קרה לך? אחי, זה דג גדול. תירגע, עבוד רגוע, הכל בסדר. תמשיך לעבוד. ישר חזק. תגיד לי, אתה רוצה להרים את הדג או שאתה רוצה... בוא תרים. יא מניאק, אתה כל פעם נותן לו לברוח. אתה חושב, איזה גב אתה חושב שיש לי? יא זין. קח, תוריד גז, אתה לא רוצה נהיה, טוב. הבן אדם לחוץ. אחרי מלחמה ארוכה גילינו שזה קריש של איזה, כמה? 200 קילו? 150? לא, יש לו 100 קילו. יו, תראה איזה גודל, אחי. בוא צלם את המים. הוא הכין לי את המצלמה מתחת למים, אחי. תראה איזה קריש. פלמידו, הוא אומר לי. נו, תרים אותו כבר. תראה שיש לי מצלמה מתחת למים? אחי, זה מעל 200 קילו. זה מעל 200 קילו, בחכה. תראה לי. תראה מה זה מפלט. הוא הסתבך, אתה קולט? אחי, אתה מצלם? אתה קולט מה קרה לו, הוא הסתבך? אתה מצלם אבל? תראה מה הרמנו בחכה. יו. תגיד, יו. יו, אחי, בוא נעבוד, זה המלט. טוב, תרים! טוב, תרים, נראה את הראש שלו! אני ארים אותה לאט לאט! אתה תקרא! אחי, תגיד... הנה הוא. הוא עוד נגוע. המנוע... הנה הוא רץ. לא בטח, צריך לקרוא אותו. לא, חכה, תן להרים אותו למעלה. אבל אתה לא מרים. אחי, אתה רוצה לנסות אתה נצלם? נו, יאללה, גלגל. אבל המנוע... או שתקבל את הסירה, או שהנה הוא. הוא, אין, הוא כבר גמור. אתה קורא להם, הם חייבים לראות. קל להם בקשר. אין לי קשר. מה? יאללה, תרים. עכשיו. אל תפחד. אתה רוצה להרים אני אצלם? כך. אני רוצה שיעלה על פני המים. תניח. בסדר. סווייר עליו. אחי, תראה מה זה. הרמנו פרומפלצת, אה? הוא גם יפה, הוא לא קריש ומגעיל. כן, אבל תכין מספרים לחתוך. עזוב מספרים, הוא רוצה שיהיה קודם על פני המים. לצלם, אחי. מה זה זה? פשוט לא יומן. הנה, הנה, אתה חייב... שוב, אחי. יואו! יואו! מה יש לו על הראש? אחי! מה זה? אנחנו את אמא שלו. יואו! מה זה? תראה איזה קריש! שואו! מה כמה קילו זה? שואו! אחי! יואו! מה זה הדבר הזה? תמדוד בסירה! אה? מה זה? חבל גם הרם! יואו אחי! גם חבל! יואו! מה זה? אחי! אבל צלם אותו לכיוון הסירה את הגודל שלו. אה? שואו! אחי, אני עוד רוצה לעשות לו סשן של תמונות רגילות. חכה. אל תדאג, הכל בסדר. לא מעניין. מסכן, אבל חרב עליו. חי, עוד שנייה. הנה, תראה איזה יופי. מזיין את האנטיפה. מזיין את האנטיפה. יאללה, מספיק אחי, נו. חכה רגע. הוא בחיית ליאור, מזיינים לי את המוח. בוא נראה. עזב את הפלאפון, תן לו רגע לפה. טוב, החכה. יאללה, שחרר. הוא גמור, הוא למעלה, תן ליהנות. אתה רוצה ללטף? תקן לפה, אתם קולטים? לא! למה עם המשקולת? סתם! תראה, תראה. טל, איזה גודל, אה? אתם קולטים מה זה?